כך, הנה זה מצלם רק כבן עליי. טוב, רבותיי, שוב, אני חזרתי ואמרתי בעשרות סרטונים שלי, ואנשים או שרואים את הסרטונים ומתעלמים ממני או שמשהו לא בסדר אצלכם. בן אדם צבע את הסרטון, את האמבטיה, ועוד פעם התקלף. חזרתי ואמרתי, לא ניתן לצבוע אמבטיה בהתזה, ואסור, כי אחרי שבוע זה מתקלף, ואתם משתמשים בחומרים לא במקום, חומרים של קירות, חומרים שלא שייכים לעניין. לכן הקילופים האלה נעשים, ואתם גורמים נזק. כי בסוף עכשיו אני צריך לבוא, להוציא את כל הצבע הישן, ולהתחיל את כל התהליך מחדש, שהיינו חוסכים את כל התהליך של הגירוד. אז שוב, אני משחיז, מלטש, ונעשה צביעה מחדש. עוד מעט אנחנו נראה את הסיום של הצביעה, שהאמבטיה תיראה יפה, חדשה ונקייה. עכשיו אנחנו מסירים את כל הצבע, והצבע הזה סך הכל בין שבועיים, זה לא צבע ישן, אבל פשוט הוא קשל מהסיבות שאני אמרתי לכם. אז עכשיו אנחנו נוציא את כל הצבע הישן, ונחדש מחדש את הצבע, ותראו את זה מבריק, לבן וחדש. אז תמשיכו לעקוב אחריי. טוב רבותיי, כמו שאמרתי בסרטונים שלי, רק עם רולר, לא התזה. שוב, אם עושים בהתזה, אז זה מתקלף. רק רולר, שימו לב, עשינו שכבה אחת עם רולר, זה כבר התייבש, אנחנו נעשה עוד שכבה אחת או שתיים. שימו לב לעובי של הצבע, הוא כבר יבש לגמרי. העובי הוא 2-3 מילימטר, לכן הוא לא קליף. רק עם רולר, חזרתי ואמרתי, רק עם רולר. אחר כך אתם מתקשרים אליי כשאתם עושים בהתזה, ובוכים לי לאן הצבע יתקלף. אז רבותיי, כמו כל הסרטונים שהדרכתי אתכם והסברתי לכם, רק עם רולר. והיתרון שאתם יכולים לעשות את זה לבד בבית, פשוט לקנות רולר, לקנות את הצבע המקורי, אפוקסי, לקנות את הצבע היסוד רב שימושי שזה הבסיס, ואתם לא צריכים בעלי מקצוע לעשות את זה לבד בבית, ותחסכו הרבה כסף. שימו לב, כבר מתחווה ברולר. אני מעדק את הצבע, שימו לב, מעדק את הצבע טוב טוב, תנו קצת לחיצה, ובאן שאתם צובעים, לחיצה על הגוף של הצבע כדי שיתפס הצבע, כמובן. יופי, שימו לב, איך זה יוצא יפה. כמו חדש, ופשוט אתם רואים, אני לוחץ עם הרולר על הגוף, מדק את הצבע שלא בהתזה, זה כזה כמו אוויר נתפס ואז מתקלף. השכבות פה עבות ועצומות. אוקיי? תפו בסרטונים שלי, רק עם רולר. זהו.